שימו של פטר אמרה לו, בסוף עוד תעבור לגור בתוכנות גלידה. איש לא שיער ששנים ספורות לאחר מכן תהיה הגלידריה, קורת גג, מחסה ומסתור ליהודים בבודפשט שנרדפו על ידי הנאצים. חנות הגלידה של פרנצ'סקו טירלי, ספר ילדים שכתבה תמר מאיר, מביא בתבונה וברגישות את סיפור הצלתו של יצחק מאיר, אב בן זוגה של תמר עם משפחתו בתקופת השואה בבודפשט. ילדיה של תמר, כמו יתר נכדיו של יצחק, שמעו פעמים רבות על פרנצ'סקו טירלי האיטלקי, שחנות הגלידה האהובה שלו בבודפשט נסגרה לקונים בימי הכיבוש הנאצי, ובפעתיה הוחבאו 15 יהודים במשך מספר חודשים, עד שחלפה סכנת הרדיפה שאיימה עליהם. אותם ימים של אפלה וחושך מובאים בספר בדרך החושפת את הקשיים, אך לא שומטת את כוחות הטוב, המאמץ והאחריות האישית. סיפור של אור בחושך, בריחות ובטעמים של גלידה, בימים של קושי ורדיפה. הוא סיפורו של פטר יצחק מאיר, שבזכות מאמציו, זכה פרנצ'סקו טירלי ב-2008, בהכרה כחסיד אומות עולם.